אני נמצא פה עם לוחמים נועזים שבאים מכל חלקי החברה הישראלית ושעשו את הבלתי אפשרי לאפשרי. אתם נטלתם חלק במבצע נועז, בהרבה מבצעים נועזים, שהרימו את קרנה של מדינת ישראל, חילצו חטופים ונתנו לנו את הביטחון שאנחנו יכולים להשלים את המשימות שלנו. אנחנו לא נצא מרצועת עזה עד שלא נחזיר את כל חטופינו, החיים והחללים כאחד. ואנחנו עושים את המשימה הזאת וגם משימות רבות אחרות, שכרגע השתיקה יפה להם, בעזרתכם, ואני באתי להגיד לכם תודה בשם כל אזרחי ישראל. תודה מקרב לב על הגבורה שלכם, על ההקרבה שלכם, על השכל, על התעוזה. תודה רבה.